קול אחר, להאזין לרדיו אחרת. הדמויות שמתרוצצות שם בספר, הן כמובן מושפעות מאנשים ומדברים שאני הכרתי, אבל זה לא ממואר שלי, זה לא אוטוביוגרפיה. אבל אפשר לראות פה הרבה פעמים אותך. כי הדעות הן במידה רבה מאוד הדעות שלי. כי הדעות הן נורא אתה. נכון. וגם אם שאתה... אני לא יודעת, קשה לי לקבל את זה. שאלות על מורות החיים אומר... שזורות בפרקי הוואי מתל אביב של שנות ה-80. אתה אומר שזה לא אוטוביוגרפיה, אבל זה כן אוטוביוגרפיה. כאילו, אתה יכול להתכחש לזה ושמעת... אבא שלי לא נעלם. הוא לא נעלם. אמא שלי לא התחתנה עם דוס שעובד כספסר קרקעות של התנחלויות. לא, אל תגלה. אני אגיד לך איפה אני נמצאת. אני הייתי בדיוק קראתי את המכתב שאמיר חצרוני הילד כתב למדור נהדרים, שאני לא יודע איפה אבא שלי, אמא שלי אמרה שהוא נכתב, אמיר חצרוני בן 11 מודאג, וואי, אני צחקתי, אמרתי, וואי, לבואי שזה אמיתי, זה ממש משעשע. אז אתה אומר שלא. לא, זה לא. ברור שאתה מושפע מזה שאני למשל בגילאים ההם הייתי כותב מכתבים קומפולסיבי לכל מיני רשויות, זה כן, אבל... היית כותב מכתבים כאלה? את זה לא כתבתי. לא, לא את זה, יש מכתבים נוספים שאתה כותב. כן, היו מכתבים שכתבתי, ודאי. כאילו זה סוג של משהו משקף, אבל לא בדיוק. מה קווי השוני, נגיד, אם אתה הולך? לא על דברים ספציפיים כמו אוסף כזה או אוסף כזה. קווי השוני. כאילו, איך זה לא אתה? אני חושב שהדמות הזאת בהשוואה לי הרבה יותר חשוב לה להשתייך. אני בשלב הרבה יותר מוקדם... הבנתי שאני אאוטסיידר ושבמשחק הזה אין לי לא רצון וגם לא סיכוי לשחק ואני לא די יוצאתי את עצמי מהכלל. הוא יש לו הרבה יותר רצון להיות בנבחרת של הכיתה ויש לו רצון לזכות בהכרה ולחשב לסטיריקן של המחזור וכן הלאה. אצלי הדברים האלה לא היו, זאת אומרת אני הבנתי שאני מחוץ לתמונה.